הגמרא במסכת יבמות אומרת על דבר נורא שקרה בעם ישראל בזמן התנאים, בזמן רבי עקיבא. במשך 33 ימים מתו 24,000 מתלמידי רבי עקיבא במגפה. הגמרא שואלת על מה ולמה היה העונש הקשה הזה, חרון אף כזה, מידת הדין כל כך קשה. אומרת הגמרא על שלא נהגו כבוד זה בזה. לכאורה יש מקום להתבונן בזה. הרי תלמידי רבי עקיבא הם היו תלמידים בזמן התנאים, שעם ישראל היה בקדושה, במקום רוחני מאוד גבוה. מה הכוונה לא נהגו כבוד זה בזה? האם הם היו נוהגים להעליב זה את זה, לדבר לא יפה, ניבלו את הפה? חס ושלום, זה דור של תנאים. ודאי שזה לא, זאת הייתה, לא הייתה המציאות שלהם, ולא זה הייתה הטענה כנגדם. החוסר כבוד שהם נהגו, זה כתוב בספרי המוסר, שכוונת הדברים שהם הרגישו את עצמם יותר מאשר את החבר שלהם. הם עבדו על הנקודה של, הם עבדו על הנקודה הזאת, כיצד אני מתעלם מבחינה רוחנית, איך אני אהיה מלאך, איך אני אהיה צדיק, איך אני אהיה קדוש, איך אני אהיה קרוב לקדוש ברוך הוא. והם כל כך רצו להתקרב לקדוש ברוך הוא, עד שאומרים בעלי המוסר שלא אכפת להם מהחבר שלהם. וצריך לדעת כלל גדול, עיקר ההתקרבות לקדוש ברוך הוא כשאכפת לנו מהחבר שלנו, שאכפת לנו מהזולת. מדוע? מכיוון שאומר בעל הסולם שלהתקרב לקדוש ברוך הוא זה להיות קרוב למידותיו. על ידי שאנחנו לומדים ממידותיו של הקדוש ברוך הוא ומנסים לרכוש את זה ולהפנים את זה בתוכנו, את מידותיו של הקדוש ברוך הוא, על ידי זה אנחנו באמת מתקרבים אליו. מה מידתו של הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא כולו נתינה. הוא רק נותן לנו. כל הבריאה זה נתינה עצומה ונוראית שהקדוש ברוך הוא ברא בשבילנו. וכל פרט בבריאה זה הכל בשבילנו. כדי להתקרב לקדוש ברוך הוא, זה ללמוד להיות בבחינת נותן ולא בבחינת מקבל. לצאת קצת מהאנוכיות שלנו. גם אנוכיות רוחנית, שאני חושב על העולם הרוחני שלי, על המדרגה הרוחנית שלי, על הדבקות שלי, גם זה בבחינת יותר ברוחניות, יותר בדקות, אבל גם זה פגם. התיקון של החוסר כבוד של תלמידי רבי עקיבא בימי ספירת העומר, עיקר התיקון זה שאנחנו נתבונן מה אנחנו יכולים לתת לזולת, לא מה אנחנו יכולים לקבל מהזולת. ואם לפעמים יש מצב שאנחנו נותנים ולא נוח לנו הנתינה הזאת, זה לא בא בזמן המתאים, אני קצת עייף, אני קצת חלש, אין לי סבלנות כרגע לעסוק בזה, אדרבה, את זה דווקא לחטוף. כי כשאדם נותן בשעה שלא נוח לו לתת, המעלה של זה והתיקון, מה שנמשך בתוך לב האדם, הוא יותר ויותר גבוה, ובזה אנחנו מתקנים את פגם תלמידי רבי עקיבא.